שלום חברים, כאן יאיר מהנפקה. אחרי שבועות ארוכים בלי פעילות בערוץ, אנחנו חוזרים לתלם בעזרת השם, והיום אנחנו הולכים לדבר על איך הצבא הזה שנקרא חתמים יכול לעזור לך בהשקעה בהנפקה חדשה, ולוודא שהמחיר לא צולל מתחת מדי, למטה מדי, במידה והשקעת בחברה, ומה לעשות, המחיר המניה יורד למטה. אז על מה, אנחנו מדברים בעצם? שני דברים. אחד, כל חברה תפרט לך את טווח מחיר ההנפקה בתשקיף. זאת אומרת, מה המחיר שהחברה תעדיף למכור, באיזה מחיר תעדיף למכור את המניות, טווח, כן? לא בטוח איזה מחיר מסוים, אלא טווח, שהם קובעים את זה יחד עם החתמים, ומה ההסכם שיש מול החתם, שיש לחברה מול החתמים. זאת אומרת, או שהחתמים קונים את כל המניות ממנה, ומוכרים אותם לבורסה, או שהם עושים השתדלות. אגב, מה ההבדל? ההבדל שהחתמים יקבלו יותר עמלות אם הם יקנו את כל המניות, הם יקבלו הרבה יותר כסף מאשר ההסכם שאומר השתדלות. אז בואו נראה דוגמה את חברת מרווי. חברת מרווי הנפיקה 50 מיליון מניות, טווח בין 24 ל-27. ה-24 אתה צריך להתייחס אליו כמעין תחתית, כמו שהסוחרים הטכניים אוהבים לקרוא לזה תחתית, כשלגרף יש אותו כמה פעמים פוגע באותו מחיר למטה ולא עובר, לא חודר כלפי מטה את המחירים האלה. זאת התחתית של ההנפקה הזאת. בואו נבדוק מה היה ההסכם מול, של החברה מול החתמים. אז בתוכן העניינים יש לך את ה-underwriters, פה אתה יכול לראות את רשימת החתמים המלאה, ופה אתה יכול לקרוא מה ההתחייבות שיש להם מול החברה. שימו להם, הם אפילו לא התחייבו לקנות את כל המניות, not required to take or pay for the shares, זאת אומרת, הם לא התחייבו לקנות את כל המניות, ומה קרה למחיר המניה? בוא נגיד, אם קנית אותה ביום הראשון, או ביום השני, היית נלחץ, כן, אם לא למדת איך להשקיע בהנפקות נכון, אבל איפה המחיר נעצר או נבלם, שימו לב, במחיר של 24, בערך 24 וקצת דולר, נכון, הוא ביקר למטה יותר, אבל הוא סגר מעל. זאת נקודה אסטרטגית, קריטית, שהחתמים יעשו את הכל כמו צבא אמיתי, כדי לדחוף את מחיר המניה למעלה. דוגמה נוספת, חברת קינגסופט, שהנפיקה בחודש הקיץ, מה הם כתבו בתשקיף תכף נראה, אבל מחיר הפתיחה היה כאן, והמחיר אחרי מספר שבועות התחיל, שבוע וחצי, כן, מיד יחסית התחיל לרדת למטה, איפה הוא נעצר? הוא נעצר במחיר של 17 דולר, סתם ככה הוא נעצר שם? מה? איך יכול להיות? אז בואו נראה את התשקיף של החברה. החברה כתבה לנו בתשקיף, מוכרת 25 מיליון מניות, טווח מחיר ההנפקה בין 16 ל-18, זאת אומרת 16, זאת הנקודה האסטרטגית ביותר, יש כאלה שיגידו שאולי הם אפילו קונים במחיר הזה, כי הם יודעים שהחתמים שם ישחקו תפקיד חזק בביסות המחיר, כן? והם כתבו פה בהסכם שהם קונים את כל המניות, taking and paying for all of the ADS, ADS הכוונה למניות שהופכים מסיניות לאמריקאיות לצורך הדוגמה. לכן, בפעם הבאה שאתה משקיע בהנפקה חדשה, אתה צריך לשים לב, א', מהו המחיר הנמוך בטווח מחיר ההנפקה, מה המספר הנמוך יותר אומר, כי אם קנית אותה ביום הראשון, המחיר התחיל לרדת לכיוון שמה, אתה צריך להיות מוכן למכור את המניות האלה. מה לעשות? יש מקרים שזה פשוט, החתמים לא מצליחים לבסט את המחיר, וכמו שאתה הולך עכשיו לקיריים של הגז בבית, מנסה להנמיך את האש או להגביה את האש ואתה לא מצליח, כן? כמו שקרה נגיד במקרה של החברה הזאת, כן? אתם יכולים לשים לב, רגע אני אראה לכם את זה פה, אצל לוסירה, לוסירה כתבו בתשקיף 15 דולר, המחיר הנמוך ביותר, ושימו לב, הם לא הצליחו להחזיק את המחיר הזה. בחודש הראשון כבר המחיר צלל כלפי מטה, ואתה היית יכול למכור את המניות ולא לחלום שאולי מתישהו זה יעלה. עכשיו, הדבר הזה תקף רק בחודש הראשון, כי רק בחודש הראשון יש לחתמים אופציה לקנות ולמכור כמות נוספת של מניות מהחברה. צריך לשים לב לזה, בסדר? אז זה לא תקף לנצח התחתית הזאת. חברים יקרים, מישהו רוצה ללמוד אחד על אחד בזום, איתי ביחד, איך להשקיע בהנפקות חדשות, וזה לא משנה אם יש לכם ניסיון או לא, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר בטלפון שיש בו, שמופיע בתיאור של הסרטון. בכל מקרה, אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו בין החברים, זה מידע קריטי וחשוב ביותר. שיהיה לכם שבוע מצוין, תודה על הצפייה.